שלום וברכה. פרשתנו, פרשת פנחס, עוסקת בשלל נושאים, ואחד הנושאים המעניינים זה הנושא של בנות צלופחד. בנות צלופחד באות אל משה רבנו ואומרות לו שהן רוצות ירושת אביהם. הן אומרות למשה רבנו, למה יגרע השם אבינו כי אין לו בן? תנה לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. לאבא שלנו אין בנים ואנחנו רוצות לירש אותו במקום הבנים שאין לו, כדי שיהיה לו שם. אומרים לנו חז"ל משהו מפתיע. אומרים לנו חז"ל, בנות צלופחד חכמות היו. שאלו את משה רבנו, אם אנחנו כבנים, אז נירש. ואם אין אנחנו כבנים, תתייבם אמנו. שאמא שלנו תעבור ייבום. נשאלת השאלה, איזה מין חוכמה הייתה כאן? ומניין להם לחז"ל שדרשו בנות צלופחד כן. כדי להבין את עומק העניין, נשים לב ללשון המקרא. התורה אומרת לנו, בנות צלופחד באות ואומרות, למה יגרע שם אבינו? הם לא אמרו, למה ניגרע? לכאורה, מה השאלה שלהם? הרי יש פה ירושה, למה שלא נקבל חלק מהירושה? אם כן, השאלה הייתה צריכה להיות, למה ניגרע? אבל הן לא אומרות ככה, הן אומרות למה יגרע שם אבינו. הפסוק הזה מזכיר מה שכתוב באמת בפרשת ייבום. בפרשת ייבום כתוב שהאח נושא את אשת אחיו, מדוע? ולא ימחה שמו מישראל. דהיינו, המטרה היא שיהיה המשך, שהשם של הנפטר לא ימחה. ובאותו מטבע לשון בעצם אומרות בנות צלופחד, למה יגרע השם אבינו? למה אבא שלנו לא יהיה לו המשך? ופה אנחנו רואים את החוכמה האדירה. בתפיסה הרווחת, הנחלה היא בעצם סוג של מתנה. האבא הלך לעולמו, השאיר עוגה שלמה, עוגה שמנה, והרבה אנשים רוצים לקבל חלק מהעוגה. שהיא תהיה זו האישה, הילדים, האחים, הבני דודים, כל אחד רוצה חלק מהעוגה. זאת התפיסה המערבית. התפיסה היהודית אומרת, ברק ראה דאבוה. הבן נכנס לנעלי אביו. מה הכוונה שהבן נכנס לנעלי אביו? הכוונה היא שלהוריש, לרשת, זו לא זכות, אלא לרשת זו חובה. דהיינו, האבא היה לו כל מיני משימות בחיים. לטובת אותן המשימות הוא קיבל ממון. אבל את המשימות האלה הוא כנראה לא השלים. והוא הלך לעולמו והשאיר אחריו ממון. הממון הזה נועד למשימות. הממון הזה הוא חלק מהמשימות שהיו עליו להשלים. הבן צריך להיכנס לתוך נעלי אביו. הוא צריך להמשיך את דרכו של אביו. בעצם הוא מקבל את הירושה בתור עול להמשיך את מפעל החיים של אביו. לא מדובר פה על מתנה, לא מדובר פה על קבלה, לא מדובר פה על זכות, מדובר על חובה. בעצם הזכות של המוריש היא שיהיה לו יורש. הזכות של המוריש שיהיה מי שימשיך את דרכו. לכן בנות צלופחד בחוכמה מיוחדת לנשים באו ואמרו, למה יגרע השם אבינו? אנחנו לא שואלות על עצמנו, לא מעניין אותנו הירושה מצד עצמנו, מעניין אותנו השאלה, האם אנחנו יכולות לעמוד במקום בנים? האם אנחנו יכולות להמשיך את מפעל אבינו? אנחנו מבינות שאם יש בנים, אז הבנים ימשיכו את דרכו של האב, משום שבטבע הדברים הם נושאים את שמו. אבל אם אין בנים, מה יהיה? אם אנחנו כבנים לרשת את שמו, אז אנחנו רוצות לירש. ואם לא, אז תתייבם אבינו ולא ימחה שם אבינו. והתשובה היפה, כן, בנות צלופחד דוברות. בנות צלופחד דוברות בצדק, אם אין בנים, אז הבנות יהיו היורשות של אביהן, הבנות יהיו ממשיכי דרכו. שבת שלום.